מה עוד אתה חושב? על עוד איזה סיבה? בסופו של דבר, אם מישהו אחר מבזבז כסף, אתם חוסכים יחסית, אז אתם תצטרכו להפסיד בגלל שמישהו אחר מבזבז, נגיד. אבל לא נסביר מה שאני שואל, מה שאני שואל, אפילו שאני עכשיו הרגשתי ש... נגיד כרגע אני מרגיש שהוא צודק, איך אני רוצה לשבור לו את זה סתם רגע של המשחק. בוא נתחיל אחד אחד, בוא נתחיל אחד. אם מישהו סיפר לך סיפור, אמר לך אנחנו הולכים לאחד אתכם עם קבוצה אחרת, אישות אחרת, לא משנה, אמר לך סיפור מסוים. תביא לך רשימת טענות. אתה קודם כל צריך לבדוק האם היתרונות שהוא... אוקיי, קודם כל אתה לוקח נייר ואתה אומר, אוקיי, מה הוא אמר שהוא רוצה לעשות? מה אמר? מה הוא רוצה לאחר? עכשיו, מה היתרונות שהוא אמר שיצא לי מזה? איזה יתרונות? קודם כל איזה יתרונות, לא מעניין אותי כל הסיפורים האלה. מה היתרונות? מה לי זה נתן יותר טוב? לי זה נתן יותר טוב משהו? קודם כל, מה היתרונות? עכשיו, לא מה היתרונות שזה ייתן לי, מה היתרונות שהוא אמר שזה ייתן לי. יכול להיות שזה ייתן לך בכלל חסרונות, אבל הוא שכנע אותך שזה ייתן לך יתרונות. אז קודם כל, מה היתרונות שזה ייתן לי? אחר כך אתה צריך לעשות כמה דברים. אחד, לבדוק האם באמת מחויב שאני אקבל את היתרונות, קודם כל, האם בכלל זה יתרונות עבורי. אולי מה שהוא אומר, ואז ככה וככה, זה בכלל חיסרון, אני בכלל לא רוצה שזה יקרה. יכול להיות שהוא לוקח חיסרון, הוא מציג לך את זה בכלל כיתרון. הוא אומר לך, אתה יודע, ואז הוא לוקח את החיסרון, הוא אומר לך, ואז ככה וככה, וזה בכלל לא, זה בכלל חיסרון, אני בכלל לא רוצה את זה. אז דבר ראשון, אתה צריך לרשום על נייר, מה הדברים שיקרו בפועל. למרות שבוא נלך את זה, בוא נתחיל עוד פעם. קודם כל, אתה אומר מה הוא אמר שהוא רוצה שיקרה, שתתאחדו. עכשיו תתרכז טוב טוב במהלך. לפני יתרונות חסרונות, יש שלב אחד לפני. קודם כל, אתה רושם לעצמך איזה דברים הולכים להשתנות בפועל. לפני יתרונות וחסרונות, קודם כל עובדתית. ושים לב שפה יש לנו מחויב ואפשרי. אנחנו מנתחים סיטואציה באופן כללי. אם מישהו משכנע אותך לעשות משהו, ואומר לך, וזה ייתן לך ככה וככה. כאילו, כמו נגיד, תוכנית פינוי בינוי. וזה וזה, ואז ככה וככה. או בוא תעבור דירה, או בוא זה, ואז נגיד ב-The Voice, מי מוכן מרצונו לוותר ותקבל הופעה. משהו כזה, אוקיי? עכשיו איך זה עובד. שלב ראשון, אתה בודק אוקיי, מה הציעו לי, מה אמרו שיקרה בפועל? אמרו שתתאחדו. עכשיו, דבר ראשון, לפני חסרונות ויתרונות, קודם כל אתה אומר מה אמרו שיקרה אחרי שנעשה את השינוי הזה, איזה דברים יקרו. עכשיו, שים לב שפה אתה כבר צריך להתחיל להיכנס למחויב אפשרי. מה מחויב שיקרה? מה אפשרי שיקרה? נגיד, אם אנחנו נתאחד עם המחוז ההוא והוא, אז מחויב שזה יקרה עוד... יש שינויים מסוימים שמחויב שהם יקרו. לעומת זאת, מה לדוגמה? יכול להיות שפתאום יהיה לך מנהל חדש, ואז יכול להיות שיהיה לך פחות טוב. למה לך פחות טוב? כי המנהל הקיים כבר מכיר אותך, ואתה אומר לו, תקשיב, אני רוצה לצאת לחופש, תסדר, לא מכיר אותך. ההוא עכשיו, לך תדע, מישהו שהכיר אותך 20 שנה הלך הביתה, כי קיצצו את הניהול, אז גם קיצצו אותך, כי עכשיו יש נהלים חדשים, ואף אחד לא יודע מי אתה, וזה וזה. זה לא כל כך תמים הסיפור הזה. אחרי, אם זה גם היה כל כך תמים, למה הוא צריך לעדכן אתכם? זה גם כן של המנהלת. מה אכפת לך מי נתן לי להתקשרו מפה משם? למרות שיש בזה איזה שכלים מסוימים. עכשיו תראה. דבר ראשון, אתה בודק מה הולך לקרות בפועל. עכשיו שים לב, מה הוא אמר שיקרה בפועל? לפני יתרונות וחסרונות, קודם כל עובדות. לפני שאתה מנתח יתרונות וחסרונות, אתה קודם כל מנתח עובדות. מה הוא אמר שהולך להשתנות ברמה העובדתית? שלב ראשון, מה הוא אמר? שלב שני, מה מחויב שיקרה מתוך מה שהוא אמר? איזה דברים, אם יתרחש השינוי, הייחוד של הרשויות האלה, איזה דברים בטוח מתוך מה שהוא אמר שיקרה, איזה דברים בטוח יקרו? איזה דברים נוספים בטוח יקרו? בלי קשר שהוא אמר אותם. ואיזה דברים אפשרי שיקרו, למה? כי יכול להיות שיש דברים שרק אפשרי שיקרו, הוא אמר שהם יקרו, ובגלל שזה אפשרי שהם יקרו, אתם חושבים שזה יקרו, אתם חושבים שהם יקרו, אז אמרו, כן, כן. אבל לא, זה רק אפשרי שזה יקרה. אתה יודע, אני אומר, זה יקרה, זה רק אפשרי שזה יקרה. לכן כל ההטבות, אתה אומר, רגע, זה בטוח יקרה, או שתהיה אפשרות שזה יקרה? עכשיו, אחרי שרשמת מה יקרה, מה בטוח יקרה, מה אולי יקרה, עכשיו אתה מתחיל לבדוק חסרונות ויתרונות, אתה אומר, אוקיי, בוא ניקח את כל הדברים שהשתנו, את הדברים שבטוח השתנו, את הדברים שאולי השתנו, ולבדוק חסרונות ויתרונות. כל הדברים שהולכים להשתנות בטוח, או כמעט בטוח, אתה אומר, בוא נבדוק האם זה טוב לי או לא טוב לי. נבדוק טוב או רע. יתרונות, חסרונות, כל אחד. כל הדברים שאולי השתנו, האם זה הולך להיות לי טוב או הולך להיות לי רע. ומתוך זה, קודם כל, אתה מגיע למסקנה למה טוב לך.
אם בסך הכל הסופי יותר מחויב, עכשיו, אני אסביר את הלוגיקה של הדבר, את המבנה בחשיבה, עכשיו הבן אדם עושה את זה בכל מקרה, כולם מבין איך הוא עושה את זה, אני אסביר איך המוח עובד. עכשיו בכל מקרה עושה את זה, רק מסביר איך זה עובד. מה שאתה עושה זה כתב, אומרים לך, תקשיב, אנחנו נאחד את זה ואת זה. שלב ראשון, אתה אומר מה אני חושב שהולך לקרות, שלב שני, האם זה טוב או רע. עכשיו, אבל איך זה עובד בתוך מחויבים? דבר ראשון, דבר צריך, מה הולך לקרות, ואתה מדרג את זה לפי מחויב ואפשרי, מה בטוח יקרה ומה אולי יקרה. עכשיו, את כל אחד מהדברים של בטוח יקרה עד אולי יקרה, אתה גם משקלל אותו לפי כמה אני בטוח שזה טוב, וכמה אני בטוח שזה רע, וכמה זה אולי טוב ואולי רע. עכשיו, ככל שיותר בטוח, ככל שיש יותר דברים שבטוח שיקרו, ושבטוח הם טובים, ככה העסקה, אתה משתלמת. אבל ככל, אבל מאוד יכול להיות שהדברים שהם מאוד טובים הם רק באולי יקרו. והדברים שלא טובים הם נמצאים בבטוח שיקרו. אתה מבין? והוא עושה מניפולציה יכול להיות. יכול להיות שהוא אמר הרבה דברים טובים שיקרו, אבל אני ברובריקה של האולי. יש מלא דברים לא טובים, יש קצת דברים לא טובים שיקרו, אבל אני ברובריקה של הוודאי. אתה מבין? צריך קודם כל לשקלל בראש, מה בטוח יקרה, מה אולי יקרה, מה, ומה בטוח טוב, מה אולי טוב, מה יכול להיות טוב וכו' וכו'. ואז קודם כל אתה מגיע למסקנה אם אתה חושב שזה טוב לך או לא טוב לך. עכשיו, אם זה לא טוב לך, אז אתה מתחיל להטיל ספק, אתה אומר, רגע, אתה מעלה שאלות, מי אמר, איך אמר, כל הדברים האלה. אם הייתי עושה עבודה כזאת לפני, הייתי, היה לי יותר... קודם כל, כשהוא מספר את הסיפור, והוא אומר, קודם כל, כשהוא מספר את הסיפור, הוא אומר, אתם תתאחדו ואז, אתם תתאחדו זו עובדה, ואז זה כבר פירוש, בוא נבדוק, ואז מה, באמת זה יהיה כל מה שהוא מספר? ומה החסרונות של מה שיהיה? ולהתחיל להיכנס סיטואציה, סיטואציה, רגע, ואיך זה ישפיע? עכשיו, עוד שיטה נוספת, אתה לוקח את כל הדברים הטובים שיש לך כיום, ואתה מוודא שהם גם בעתיד יהיו. אתה לוקח, אתה צריך לקחת את כל הדברים הטובים שיש לך היום, שזה גם כן דבר. אחד מהשיטות בדיקה זה לקחת את כל הדברים הטובים שיש לך היום, ולוודא שהם יישארו גם בעתיד. איפה פה הבעיה? שלפעמים הדברים הטובים שכבר יש לך היום, הם כבר נראים לך ברורים מאליהם, אתה כבר לא יודע שיש לך אותם. נגיד שיום אתה רגיל שאתה רוצה לבקש חופש, נותנים לך, ואתה אפילו לא חושב לבדוק את זה, רגע, מה יקרה בכל עם זה שהבוס שלי מכיר אותי ונותן לי חופש? כי זה כל כך ברור לך, שרק שיעבירו לך למקום אחר, תגיד, עכשיו הבנתי כמה טוב היה לפני הייחוד הזה. תבין, עכשיו דבר נוסף שאפשר לעשות, זה לבדוק מה עשו ברשויות אחרות, מה התנגדו, כאלה שכבר עשו ייחוד, זה הראשוני. אה? בכל הארץ? כן. לפילו את זה אליכם דווקא? כן. אוקיי, אוקיי. אז תראו, למה אנחנו ראשונים? אי אפשר משוחרר שיהיה ראשון. זה אמר, כן, זה המחוז שלנו. גם שתהיה מודע לזה שאם זה היה ברור שזה כל כך טוב, אז כבר עושים את זה ממזמן. שנים רצו, אבל בגלל שזה היה עריות. לא, זה מה שהוא מספר. לא, אני אומר לך מה שאני חושב. אבל מי אמר שזה הסיבה האמיתית? אולי היו עוד סיבות. ואז עירייה וכל עירייה לא רצתה. עכשיו ברגע שהוא מחוז, הוא יכול לעשות מה שהוא רוצה, כבר יש לו את הכוח. והמהלך הטבעי הראשון זה זה. אנחנו תחנה קטנה. השאלה, מה האמת? האם באמת זאת האמת? מצד שני, אולי בגלל שאתם תחנה קטנה, אולי בגלל שאתם תחנה קטנה, אני צריך אתכם יותר. יכול להיות שאם תהיו תחנה גדולה, יש יותר אנשים, ואז יש לך יותר תחנית. לא, השתחנה נשאר קטנה אותו דבר, כאילו... אין לי בעיה, במסגרת אין לי בעיה. אני רציתי שהוא יבטיח לי, תוך כדי השאלות האלה, שהוא יבטיח לנו באמת את המצב הקיים שישאר, כל מה שאמרת. מה כן משתנה? אם בכלל אל תדאג, אם לא השתנה כלום, למה אני צריך לדאוג בכלל? למה אתה אומר לי אל תדאג, אבל לא השתנה כלום? כן השתנה. אני אבא שלכם, ואם לא תהיה אבא שלי, מה, נמצא מסתבך? לא, למה כן משתנה? עכשיו אנחנו הופכים להיות, המפקד שלנו יהיה, זה משהו מרמת גן. עכשיו אם זה משהו מרמת גן, צריך יגיד משהו, ירצה לפעול באיזושהי צורה, אז הוא יצטרך, כאילו, זה אפשרי, כאילו, זה משהו... עכשיו, דבר נוסף, אתה צריך לשאול אותו, לסעוד בהפוך על הפוך, לשאול איזה הטבות זה ייתן לנו? איזה הטבות לנו? אתה אומר שזה יחסוך בניהול וזה וזה, אבל איזה הטבות ייתן לנו? מה לנו יצא מזה?
עכשיו, אני אגיד לך למה, אני אגיד לך למה. כי אם לך לא יוצא מזה כלום, עדיף לך שישאר המצב הקיים. תראה, מצד שני הוא לא שומר אותנו. כן, כן. אנחנו מדברים על הרציונל, אנחנו מדברים על ההיגיון. אתה אומר לו, ומה לנו זה ייתן? לנו זה ייתן משהו? לנו זה ייתן משהו? עכשיו, תראה, כי אם לך זה לא נותן כלום, אז תועלת זה בטוח להביא. נזק זה אולי יגרום. אז לך עדיף שלא ישתנה. לא חשבתי לשלם. עכשיו, ברגע שהוא יגיד לך, ברגע שהוא יגיד לך, כן, זה ייתן לכם ככה וככה, אז הוא בעצם גם, בעצם במילים אחרות הוא גם עונה, הוא בעצם, לא, הוא בעצם גם במילים אחרות אומר מה הולך להשתנות אצלכם. כי אם הוא אומר לך ונעשה ככה וככה, אז רגע, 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 אבל אם זה ישתנה לטובה, זה גם יכול להשתנות לרעה. אם הוא נגיד אומר, תקשיב, זה לא ייתן לכם כלום, זה לא קשור לכם בשום צורה, וזה גם כסוג של מניפולציה, תקשיבו טוב טוב. אם אתה תבוא ותגיד לו, איך זה יכול לגרום לנו נזק, אין מצב שיתן לך את האינפורמציה. למה? כי הוא מרגיש שאתה מטיל ספק ברעיון שלו. אבל אם תגיד לו, תגיד לו, ואיך זה יעשה לנו דברים טובים? עכשיו אתה כאילו אומר לו, בוא תספר לי איך זה יעשה דברים טובים, כי אני רוצה להסכים איתך. אז יש לו אינטרס להגיד לך, כן, עשה לך דברים טובים ככה וככה. אבל אם הוא יספר איך זה הולך לעשות לך דברים טובים, הוא בעצם אומר שזה הולך להיות קשור אליך. אם זה הולך להיות קשור אליך, זה יכול להיות גם דברים רעים. כי אם אתה אומר לו, תגיד לי, איך זה יעשה לי דברים טובים? הוא אומר לך, תקשיב, זה לא יכול לעשות לך שום דבר טוב, כי זה בשום פנים ואופן לא קשור אליך. אתה אומר לו, לא, אבל אני רוצה לדעת שזה יעשה לנו טוב, אני רוצה שאני אהיה בעד זה, אני רוצה שנתמוך במהלך, שנרגיש את זה. כאילו, הוא אומר לך, לא, אבל אני אומר, הוא אומר, אני מאוד הייתי שמח שזה יעשה לך דברים טובים, כאילו, אתה כאילו אומר לו, אני בעדך בכלל, אני מאוד שמח, אבל באמת זה לא יכול להשפיע לך לטובה, כי זה לא משנה כלום. למרות שגם אז אתה צריך לחשוש, אולי זה כל כך גרוע, שהוא כאילו אומר שזה לא עשה לך שום דבר טוב. ואתה אומר, אוקיי, אם זה לא קשור, בשום צורה יכול להיות שזה גם לא עושה נזק, אבל אם הוא מתחיל לספר לך, כן, אתה יודע, וזה ייתן לך ככה, ויהיה לך ככה, ויהיה לך ככה, נגיד, יביא לך, מסדרים לך את המשמרות אחרת. וזה דרים את המשמרות אחרת, עכשיו לך נדע לאיפה נפלנו, פתאום אוכל משמרות שלא רוצה, וזה ושם. זה שכל מעניין, עכשיו תסתכל על השכל שבדבר, תראה את השכל שבדבר. אם הוא אומר לך, תקשיב, השינוי שאנחנו עושים לא קשור בשום צורה אליכם. עכשיו, איך אתה יכול לשאול אותו מי אמר שזה נכון בצורה עקיפה? אם תגיד לו, רגע, זה באמת לא קשור אלינו, זה באמת לא יגרום לנו נזק, וזה מה, אתה לא מאמין לי. אז מה אתה עושה? אתה שואל אותו שאלה בצורה עקיפה. אתה אומר לו, תגיד לי, ואיזה דברים טובים יצאו לנו מזה? עכשיו, אם הוא אומר לך איזה דברים טובים יצאו, סימן שהוא גם שיקר אותך קודם, כי אם זה לא קשור לכם בשום דבר, אז יכול לצאת לך מזה דברים טובים? עכשיו, אם מישהו אומר לך, יצא לך מזה רק דברים טובים, זה גם כן לא חשוב. הוא אמר גם שזה לא קשור, כאילו, הוא לא אמר לא קשור, הוא אמר, זה המצב שלכם למטה יישאר לא קיים אותו דבר, ואז אחר כך הוא נאלץ להסביר, וזה נכון, הוא נאלץ להסביר שהתחנות בעצם יהיו אחד במשך הזמן, הוא מתכוון לומר שמנקודת המבט, הוא מתכוון לומר שמנקודת המבט שלו, למטה זה יישאר אותו דבר. כרגע, וכרגע. אתה אמרתי? שלמטה, מנקודת המבט שלו, למטה יישאר אותו דבר, כי הוא מה אכפת לו מה קורה לך אצלכם למטה. בסדר, אבל אני רוצה להוסיף עוד משהו, שכרגע זה יישאר, שזה יישאר, מצב לא ישתנה, אבל במשך הזמן, כשזה יתחיל להיות, לאט לאט יכירו אחד את השני, וזה במשך הזמן כן ישתנה, וזה יהיה לכם טבעי, כן, גם למטה, וזה יהיה לכם טבעי, כמו שעלו את מחירי הדלק באופן טבעי, וכל הדופקים אותך באופן טבעי, גם זה יהיה טבעי. מה טבעי? מי צריך שזה יהיה טבעי? אז מה אם זה טבעי? טבעי לטובה או טבעי לרע? גם מוות זה טבעי, אבל זה רע. אתה מבין?